שאתה נוגע ביום הזה תישא תפילה תדע שיש מי ששומע אל תוותר ויש לך למרחק ללכת אל תוותר אם לא עכשיו אולי עוד שנה תחשוב אתה יכול אחרת והתשובה לשאלה בתוך החיים מסתתרת אל תפחד עכשיו כי לא עדה לך הדרך אל תפחד עכשיו אם לא היום עוד שם איש יודע